אומרים שסוף מעשה במחשבה תחילה. אז אומרים. אבל מה מקדים את מה? המעשה את המחשבה או המחשבה את המעשה? אולי זה בכלל תלוי. תלוי בתקופה, בתרבות, במרחב. ובכל זאת אנחנו ננסה להקדים מחשבה עם הטובים והטובות ביותר על ההמשך שיבוא. על ישראל בעתיד. אז גל גבאי. ונועם וואלם. מזמינות אתכם להסקט מחשבה תחילה של המכון למחשבה ישראלית. בבקשה. הימים באים קשה למצוא מילים כדי לתאר את התחושות, את המתרחש, מתרחשים תהליכים טקטונים בתוך מדינתנו הקטנה, וכל מה שדיברנו אתמול נראה שייך בכלל לעולם אחר, העולם של לפני השבעה בחודש 2023. אז אנחנו נלך ישר להצגה של האורח שלנו, פרופסור מוחמד וואטד, שהוא דיקן בית הספר למשפטים בצפת, וחוקר בכיר במכון למחשבה הישראלית, המכון שאנחנו חלק ממנו, שההסקט הזה הוא חלק ממנו, וגם במכון למחקרי ביטחון לאומי, עמית מחקר במכון למדיניות נגד טרור באוניברסיטת רייכמן, ואנחנו מאוד שמחים שהצטרפת אלינו למכון, ובוודאי לשיחה הזו, אולי תעזור לנו להבין משהו בתוך המציאות הכל כך מורכבת, קודם כל בתוך ישראל. כערבי ישראלי שחי ונושם בתוך ישראל, בתוך החוויה הבלתי נתפסת של עם שמסוכסך עם מדינתו. הימים קשים. לצערי, היינו צריכים כנראה, במרכאות או בלי מרכאות, אירוע טרגי, טרגי מאוד, זוועתי במידה רבה, כדי שנלמד כולנו, ערבים כיהודים כאחד, אפילו בתוך החברה הערבית, בני דתות שונות, בני עדות שונות, אבל גם בתוך החברה היהודית, הקבוצות השונות, הקבוצות הפוליטיות השונות, העדות השונות, שכולנו ישראלים. זו הפעם הראשונה כמדומני, עד כמה שאני חוקר את ההיסטוריה של מדינת ישראל, שבה כולנו חשים, ממש כל אזרחי המדינה, שכולנו במלחמה. אני לא זוכר, בימיי, גינוי מקיר אל קיר. בלי אפילו חצי מילה של ניסיון להצדיק, או בלי מילה של אבל, הן לאירוע עצמו כאירוע טרור רחב ממדים, אבל גם לאכזריות שבה האירוע הזה קרה. הייתה בי שמחה מסוימת, כמובן תבולה בעצב רב ביחס למציאות, אבל שמחה שראינו מנהיגים פוליטיים שמתעלים לגודל השעה. ראינו? כן, כן. אני לא ראיתי אותם. מנסור עבאס יצא, דיבר גם בעברית וגם בערבית. איימן עודה דיבר גם בעברית וגם בערבית. לא רק שהדפו בהינף יד את הקריאה של ארגון חמאס, ארגון הטרור חמאס, שניסה ככה לבקש מהאזרחים הערבים שמדינת ישראל לחבור לפשעים הסוואתיים שהם מבצעים, אלא גם גינוי לאירוע הזה, וגם תיאור מפורש של חוסר המוסריות, של האכזריות של הדברים שקרו. הדברים גם באו לידי ביטוי ברמה היותר מקומית. אני כמי שבוחש ושוחה ברשתות החברתיות ועוקב אחרי הדברים, מנהיגים פוליטיים מקומיים בכפרים, בערים, פעילים כן. ציבוריים, דיברו ממש לא להיגרר לפרובוקציות, להבין את גודל השעה, להבין את המצוקה האדירה שבה מדינת ישראל נמצאת, כל מדינת ישראל, ערבים ויהודים. צריך גם לזכור שאזרחים ערבים של מדינת ישראל נהרגו באירוע הזה, בין הם בגלל שהם נמנים עם כוחות הביטחון, משטרה, צבא וכיוצא בזה. אנחנו עדיין לא יודעים אם יש כאלה שנטבחו באירוע הזה. אני יודע בוודאות שאזרחים ערבים היו במסיבת הטבע. יש אנשים שניצלו ודיווחו ברשתות החברתיות על מה שהם חוו וראו שם. אנחנו עדיין אין לנו את כל המידע מי כן נהרג ומי לא נהרג.
אנחנו יודעים שגם בפסועה יש הרוגים. חד משמעית. אנחנו יודעים גם על גיבורים גדולים שיצאו מהבית כדי להציל, להציל. ממש, ולחמו, לחמו פנים אל פנים עם הטרוריסטים. האזעקות, אגב, האזעקות הצפירה, הן חולשות גם על היישובים הערבים במדינת ישראל. בסופו של דבר, המרחב מאלץ את כולנו להבין שאנחנו אחראים ושותפי גורל. את האמירה של איימן עוד. איימן עוד התראים בערבית בערוץ הלווייני של הלא טיווי, שזה ערוץ הכי נצפה במדינת ישראל בקרב ערבי ישראל וגם בשטחים. הוא אמר לחמאס אמירה מאוד מעניינת. הוא אמר, אל תעשו סיבוב על הסוגיה הפלסטינית. זו לא אמירה של מה בכך. זו אמירה מפורשת שמה שאתם עושים בשם הסוגיה הפלסטינית לא קשור לסוגיה הפלסטינית. זה לא מלחמת שחרור. זה כלום, זה אירוע טרור פשוט. אני אישית מתייחס, אני חוקר את תחום הטרור, מתייחס לארגון החמאס כארגון טרור פשוט, כמשמעו, כתבתי על כך. עוד ב-2006 התראיינתי על כך בכל השפות ואמרתי את הדברים. אלא שארגון הטרור חמאס מקבל נופח שונה עכשיו. הוא אימץ לעצמו את התיאוריה הדאישית של אייסס, שמדברת על סבג'רי, אכזריות. איזה תיאוריה יכולה להצדיק אכזריות? התיאוריה של דאיש היא שלא די לבצע פגיעה בחפים מפשע כדי שתקבל העצמה. כארגון טרור, אתה צריך לבצע את הדברים באכזריות, כמו שראינו סרטונים וזה, לצלם אותם ולהפיץ אותם. כך אנחנו מגיעים למצב של פחד נוראי בקרב האזרחים, אפילו פחד שבתנך מכונה חיטת. באנגלית זה מתורגם טרור, אגב, שזה מעניין. חיטת זה הרמה הגבוהה ביותר בתנך לפחד שאדם יכול לחוש אותו. ועל זה הם מדברים. וראינו את זה, החמאס גם מצלמים את הסוואה שהם ביצעו, גם מפיצים את זה, וגם עם אמצעים טכנולוגיים שיש להם, או שהם קיבלו את זה בעזרת איראן, אני לא יודע. גם מזייפים. זהו, גם מזייפים. הם מפיצים פייק ניוז, והפייק ניוז הזה מחדיר פחד ואימה בקרב הציבור כולו. עכשיו, לא רק הציבור בישראל, אלא גם הציבור בתוך הרצועה. זאת אומרת שגם האזרח הפשוט בתוך עזה חי תחת שלטון טרור? הציבור העזתי חי במציאות בעייתית מאוד. מצד אחד נוצר מצב שכאילו יש מדינה בעזה, אז הוא חלק ממדינה מסוימת, הוא לא שייך לגדה, הוא לא מקבל... הוא לא חלק מהרשות הפלסטינית. בין אם הוא רוצה או לא רוצה לתמוך בחמאס, הוא חייב לתמוך בחמאס, הוא חי בתוך... שלטון טרוריסטי, וזה לא שעושים להם משפטי צדק שם, מי שמתנגד תולים אותו בכיכר העיר במצב הטוב, שלא לדבר במרכאות כמובן, שלא לדבר על התעללות ועינויים. מצד שני, ישראל הטילה מצור על עזה, בנסיבות שהן מובנות, כשאתה מקבל טרור מהצד העזתי כמדינה. אז למה נכנסו מזוודות של דולרים לתוך עזה? אז למה ישראל בעצם תמכה בחמאס וגינתה את... איך אמר את זה ראש הממשלה? הרשות הפלסטינית היא נטל, החמאס הוא נכס? תראי, אני רוצה לקוות שהכוונות היו טובות. כלומר, שישראל רצתה לעזור לאוכלוסייה, כאשר הקונספציה הייתה קונספציה של החלה ושל ניהול סכסוך. לתפיסתי המשפטית, האקדמית, אתה לא מנהל סכסוך עם ארגון טרור. צר לי. ארגון טרור או שהוא קיים ואתה נלחם בו, או שהוא לא קיים כאשר אתה מנצח אותו. אז מה עמד מאחורי הרציונל? הרעיון היה... מעבר לניהול סכסוך, מה היה הרציונל? אנחנו רצינו לעמוד באמות מידה של המשפט הבינלאומי. מצד אחד אנחנו מטילים מצור על עזה, כי אנחנו מבינים שזה צורך קיומי שלנו, ואחת הדרכים להילחם בארגון הטרור הזה שנקרא חמאס. מצד שני, אנחנו רוצים גם, יש בתוך עזה, עכשיו דיברנו אזרחים חפים מפשע, שאתה לא רוצה שהם יתמכו בחמאס, אתה מנסה לראות להם שיש אור בקצה המנהרה על ידי כך שאתה פותח את הדלתות השערים של המדינה שלך לעבודה, אתה מזרים להם כספים שלא ייחנקו וכיוצא בזה.
צד שלישי, אנחנו רואים שארגון הטרור הזה לא בוחל בשום אמצעי. ההפך, הוא מנצל את מצוקתם של אנשים, אפילו הוא מנצל את הכסף. הוא מייצר מצוקה ומנצל את זה. מנצל את זה לטובתו, בשעת הכושר אצלו זה... כדי לשלוט. ממש, בשעת האפס הוא מבצע את זממו, וראינו שזממו זה לא עניין של מה בכך. זה לא עוד סבב קטן של טרור, אני מתנצל שאני מתאר את זה ככה. אנחנו פשוט ראינו משהו שלא חשבנו, שזה יקרה בטוח שלא בממדים האלה, ויש לי תחושה, כי האקדמיה לא אמור לדבר על תחושות, אבל יש לי תחושה שהוא בעצמו מופתע מעצמו. חמאס, כארגון מופתע. מסדר גודל האכזרית. כן, לפי המידע שקיבלנו אחד הטרוריסטים שכן נתפסו בחקר שלא דיבר, כך שהוא הופתע. שהוא לא נבלם. שלא מצאו צבא. מולם. עכשיו, אני יודע, להבנתי, שזה חלק מהסיפור הזה, זה היעדר המבעית של המדינה, של מוסדות המדינה, הצבא, המשטרה, אנחנו כמדינה, הנהגה. אנחנו כישלון קולוסלי. זה מעבר לכישלון. המדינה דווקא נפקדות. זה דווקא נפקדות לאזרחים האלה. אבל בואו אנחנו רגע נשאיר את הנושא הזה שמדובר בו רבות בכלי התקשורת. דווקא אני רוצה... זו סוגיה שצריכה להידון בהמשך. אני הייתי מאוד רוצה באמצעותך, בעזרתך להבין למה ארגון טרור בסדר גודל דאעש צמח בעזה ולא בגדה. גם בגדה חיים תחת הכיבוש הישראלי. לא רק בעזה חיים תחת הכיבוש הישראלי. הסיפור בגדה שונה. נרצה או לא נרצה, נוהב או פחות נוהב או לא נוהב, את אבו מאזן ואת הרשות, יהיה לנו טענות כלפיהם או לא יהיה לנו טענות כלפיהם. יש מסגרת כלשהי שגם ישראל וגם הרשות שומרת עליה, וזה הנושא של התיאום הביטחוני. אם אנחנו מדברים על הביטוי ביטחון לאומי, לפלסטינים ברשות, הם מבינים שזה הביטחון הלאומי שלהם במובן הכי צר, אם תרצה אפילו במובן הכי רחב של המילה, שלא יהיו פיגועים משם, שיהיה תיאום ביטחוני עם ישראל. הרשות מתנהלת בתוך המרחב הזה של הגדה המערבית כמדינה לכל דבר ועניין. אגב, קחי למשל דוגמה אנקדוטלית, לא קשורה לענייננו, אבל חשובה. עניין הלוחמה בפשיעה המאורגנת שם. האחוזים שם מגיעים לאפסים, לעומת מה שיש אצלנו, למשל במדינת ישראל. הם משתמשים ביד של ברזל בכל מה שקשור לחוק וסדר, וכמובן הקו האדום זה הקו שנוגע לביטחון הלאומי, לתיאום הביטחוני עם מדינת ישראל. אסור להשלים עם מצב שחמאס, אגב, שימי לב שארגון הטרור חמאס, אחד היתרונות שיש לו ושאין להרבה ארגוני טרור בעולם, זה השליטה על קרקע. האחים המוסלמים במצרים כמעט היה להם הישג כזה כשעלו לשלטון, אבל הם היו חכמים במרכאות כפולות ומכופלות מספיק כדי לאבד את היתרון הזה חיש מהר, בעזרת אל-סיסי והמהפכה הצבאית שהוא עשה שם. אבל פה הם ממשיכים לשלוט במרחב הזה של מה עזה. מה דגר בעזה? מה דגר בעזה שלא אפשר לה לצמוח כמו ברשות, לכדי ישות תפקודית אוטונומית? יש לנו מידה מסוימת של אחריות. מצד אחד, היה לנו כוונות טובות לסגת מעזה, כי אנחנו לא רוצים להמשיך לשלוט בעזה. גם הבנו שמבחינה ביטחונית עדיף לנו להיות בבית ולא בעזה, ואז להתגונן כל אימא שצריך. אבל גם לא יצרנו את התנאים, והואיל ואנחנו די שולטים בצורה כזו או אחרת, גם ברשות וגם במרחב של הגדה המערבית, לא יצרנו את התנאים כדי שהרשות הפלסטינית תשלוט בעזה. בעצם נסוגנו מהשטח ואמרנו תסתדרו. באותה תקופה היה ברור מאליו, מובן מאליו, כמעט באופן טבעי, שחמאס ישלוט. למה? הרשות הפלסטינית היא רשות מושחתת, מלא על כך שאין עוררין. החמאס בא ופרט על מיתרי הרגש הדתי, הרגש ההתנדבותי, הרגש הסולידרי, ואמר, אנחנו הטהורים, אנחנו הזכים, אנחנו אלה שניתן לכם, נביא לכם כסף בעזרת צדקות וכיוצא בזה, ובמידה מסוימת הוא ניצח בבחירות, כלומר, אם נדבר בלשון ליברלית, דמוקרטית, מערבית, במידה מסוימת, באמת ובתמים הוא ניצח בבחירות. אלא שיום למחרת, וזה הרעיון שלהם, once ניצחנו בבחירות, always ניצחנו בבחירות, הרי לא יהיה בחירות שוב תחת שלטון החמאס, אבל גם אז הראו להם את שני הזאב.
ברגע שתפסו פיקוד על עזה, הם הראו להם מה זה אכזריות, הם הראו להם שכולם צריכים להיות, למשל, עם רעלת ראש. עזה היא מקום, אנשים מאמינים, אבל היא מקום מאוד ליברלי מבחינה דתית. והם הראו להם שהחיים צריכים להיות הם הפכו להיות זרוע ארוכה של, של, של איראן, לאו דווקא במובן של חיזבאללה, כי הם לא שיעים, אבל במובן של האינטרסים הצרים שלהם. בכל זאת, כחוקר טרור, מה הזין את זה? מה יצר את זה? עד כמה באמת לישראל יש אחריות? עד כמה הסגר עצמו הוא שאפשר את לא, ה... אני לא בטוח, אני צריך להיות כן עם עצמי כחוקר. אפשר לתלות הכל בסגר. ברור שסגר חונק, וברור שסגר עלול ליצור תוצאות קשות. ומוטיבציות. כן, ומוטיבציות גם בישראל, לקחו את זה בחשבון, והראיה לכך שכן הכניסו עובדים מעזה לישראל, כן הכניסו כסף, כן הכניסו אוכל, כן הכניסו מלט. הבעיה היא לא רק ישראל. אני חושב שחמאס הוא לא בעיה של ישראל בלבד. זה החמאס מטיל אימה מיידית ומוחשית גם על הביטחון הלאומי של מדינות אחרות, הן במזרח התיכון והן מחוץ למזרח התיכון. ולכן דעתי הייתה ונותרה שזה צריך להיות אינטרס בינלאומי להוציא את חמאס מעזה. ישראל לבדה לא יכולה, ואני לא בטוח שהיא צריכה להילחם בחמאס לבד. זה יקרה עכשיו, אחרי אני חושב, צר לי אסון... שיש עד כושר כזו, בגלל שאנחנו זוכים ללגיטימציה בינלאומית מוצדקת בעת הזו. אני חושב שזה דווקא השעה הזו שגם האירופאים וגם האמריקאים, אבל גם מדינות ערב, במיוחד הסכמי אברהם, אנחנו עשינו את הסכמי אברהם לא רק כדי שנטייל בדובאי ובאמירויות. הסכמי אברהם, חלק מהם זה ההיבט הביטחוני. אבל ראינו עכשיו העברה של מיליונים, 20 מיליון דולר. זה היה בתיאום עם ישראל, משום שגם זה היה אינטרס ישראלי. מה היה האינטרס ישראלי להעביר מיד עכשיו? עכשיו 20 מיליון. הכסף לא היה מועבר אף פעם בלי אישור. אי אפשר להעביר את הכסף לעזה בלי אישור. מה האינטרס? למי? אמרתי, החלה, התפיסה, הקונספציה. לא, עכשיו, אחרי האירועים האלה. עכשיו האמירויות העבירו. אני לא יודע אם הם העבירו, אני לא בטוח שכל מה שמדובר בתקשורת זה נכון בעניין הזה. צריך לקחת את הדברים. בינתיים, בשלב הזה, לעזה אי אפשר להעביר כלום. כלום. גם לא כדור אקמול. זאת מלחמת ג'יהאד? אינני בטוח. אני אומר זאת משום שאני לא בטוח שחמאס הוא תנועה דתית כמו שהוא מנסה להציג את עצמו. אז מה, הוא תנועת כוח? הוא... כוח ושליטה? תנועת פסיכופטים? לא. פסיכופטים זה אנשים שאין להם אחריות על מה שהם עושים, ויש להם אחריות. זו תנועה שמשתמשת בכסות הלאומית ובכסות הדתית כדי להשתלט, כדי לצבור כוח שלטוני. יש להם עניין להיות מעצמת כוח כאן. ככל שהם באמת תנועה של האחים המוסלמים בגרעין המוצג שלהם, שלידתה כמובן, כפי שאנחנו יודעים, במצרים, צורה כזו או אחרת, אז יש להם עניין בתפיסה הפוסט-מודרנית של האחים המוסלמים, שיש להם שליטה על טריטוריה מסוימת כדי להקים מדינה. אנשים, תנועות צמאות לכוח, ברור שארגוני טרור צמאים לכוח. תביני, כוחם כמדינה. יש להם, אגב, את ההגדרה כמעט המושלמת למדינה, עם מדינה לכל דבר ועניין. לנו לא נוח להשתמש בתיאור הזה, משום שאנחנו רואים בהם ארגון טרור. אז הם יכול להיות שהם מדינה טרור, אבל יש להם גבולות בצורה כזו או אחרת. יש להם צבא, יש להם צבא לכל דבר ועניין. זה צבא טרור, אבל הצבא הזה קיים עם כל המונחים הצבאיים שאנחנו מכירים בעולם המערבי. לכן צריך להתייחס אליהם ברצינות. הם היו יותר, אני... מרגיש לא נוח להגיד זאת, אבל הם היו יותר חכמים מאיתנו במובן זה שהם לא נשבו לקונספציה אחת, אלא פעלו בכמה קונספציות. קונספציה אחת זה הדיאלוג הישיר או הלא ישיר עם ישראל. במילים אחרות, תכמנו. זה, אין לי מילה אחרת. בואו נחזור רגע עכשיו לתוך ישראל. נחזור לתוך ישראל כדי להבין... למה הפעם זה אחר? בגלל מידת האכזריות, בגלל שגם ערבים ישראלים נפגעו? הרי עצם הקיום שלך כערבי ישראלי, ולא מעט ערבים ישראלים מגדירים את עצמם כפלסטינים וישראלים, קודם הפלסטינים ואחר כך הישראלים, מוצאים את עצמם בקונפליקט מתמיד בין מדינתם לבין משפחתם ועמם. מה השתנה הפעם? ולמה... תשמעי, נחשפנו כולנו
ברשתות החברתיות לסרטונים סבעתיים. אז הזוועה, זה מה שעשה הבדל? קודם כל אנחנו בני אדם, אף אחד לא רוצה להיות מיוחס, לא בסולידריות ואפילו לא בסימפתיה, וכמובן שלא באמפתיה, למעשים אכזריים, מעשים בלתי אנושיים. אי אפשר. את לא רואה, אני ברשתות החברתיות בערבית, אנשים כותבים, אזרחים ערבים כותבים סוג של שירה, הגיגים, בערבית ובעברית. זה משהו שלא קרה. אני בן 43, הייתי במדינה בסבבים שונים, לא ראיתי את זה אף פעם. תמיד התמונה הייתה, את יודעת מה יותר מזה? בסבבים קודמים, והפעם זה לא סבב, זה מלחמה פשוטו כמשמעו של הביטוי, הייתה סולידריות לא רק עם עזה, לפעמים את ראית בהיקף די נרחב סולידריות עם הקייס של החמאס, כאילו שהוא נלחם בשביל הסוגיה הפלסטינית. הפעם, ככל שיש סולידריות והיא מאוד מאוד צרה, באחוזים בודדים, 1 או 2%, היא עם התושבים האזרחים של עזה, ובשום פנים ואופן אף אחד לא מדבר בשפחה של חמאס, בשפחו של חמאס, בשום פנים ואופן. זה לא יודע, עניין של מהפך. אתה יודע, דיברתי, אני מדברת בימים האחרונים עם המשפחה שלי, עם חברים שלי, גם בדואים בנגב, אני נולדתי בבאר שבע, גדלתי בבאר שבע, ואני מדברת איתם, והפחד שלהם הוא משומר חומות 2. זאת אומרת שהיחסים בין יהודים לערבים בתוך ישראל הם יחסים של חוסר אמון מוחלט. שומר החומות זה זה את כולנו. נשים בצד את הסיפור של הסימטריה והאסימטריה שכולם מתבחששים סביבו. פתאום גילינו שאנחנו יכולים, אנחנו עלולים להיות אכזריים אחד כלפי השני. ראינו לינצ'ים גם בצד היהודי וגם בצד הערבי. שוב, נשים בצד את הסיפור של הסימטריה. המיינסטרים הישראלי, ערבים ויהודים, לא רוצים להיות שם. הם לא רוצים להיות שם. אבל ראינו כמה זה... המיינסטרים הערבי-ישראלי. כן, כן, אמרתי, ערבים ויהודים. הם לא רוצים להיות שם, ולכן הם יותר נזהרים. לכן אנשים קוראים אחד לשני, אפילו לבני עמם, לא להיגרר לפרובוקציות. עכשיו, אנחנו יודעים בוודאות שיש הודעות שמופצות ברשתות החברתיות, במיוחד בוואטסאפ, על כך שלמשל יהודים מתארגנים כדי לחטוף ערבים וכיוצא בזה. אגב, יש תזה שאומר שזה פייק ושזה בכלל איראן מאחורי הדבר הזה, זה יכול להיות, אין לאף אחד אישור לא לכאן ולא לכאן. ליהודים לא צריך בכלל להפיץ וואטסאפים די במה שהם חוו בטבח הזה שהטרוריסטי שאכזרי שאירה, ולכן הפחד הוא קיומי. אבל את מוצאת אנשים טובים, במיוחד במרחבים הרב תרבותיים, בערים המעורבות, שאנשים דואגים לכתוב. אני גר בחיפה, אני גר בבניין שחוץ מני ומאוד משפחה, כולם יהודים, ואנחנו דואגים בצורה מודעת לשלוח הודעות מגבות אחד לשני, אחרת כולם יהיו במתח. אנחנו רואים תמונות של חיילים בוואטסאפ שהולכים להילחם. אז הדבר הכי פשוט שאתה עושה זה לכתוב חזור בשלום. אתה עולה למעלית, ערבי ויהודי, הילדה שלי מדברת בערבית, הילדה של השכם מדברת בעברית, יש מתח בתוך המעלית. אז אני אומר שלום, מה שלומכם? אני מקווה ששלומכם בימים האלה הוא טוב, גם אתם, ואז מתחילים לדבר, ואז אנחנו מבינים שאנחנו לא משנה השפה, לא משנה הלאום, אנחנו באותו מקום, אנחנו רוצים ביטחון. וביטחון, אגב, ביטחון לאומי, בעברית הביטוי הזה מקבל משמעות לא נכונה. נשמע כי ביטחון לאומי, הביטחון של הלאום היהודי, זה לא, זה national security. כל מדינה באשר היא צריכה לוודא שיש ביטחון לאומי, והביטחון הלאומי צריך להיות אינטרס עליון של כל האזרחים. שהמרחב יהיה בטוח בעבור האזרחים שחיים בו. הטילים מבחינים בין יהודי לבין ערבי. אז מה שאתה בעצם אומר לי, למרחב יש כוח עצום מחבר, למרחב עצמו כפשוטו. אני אומר יותר מזה. דווקא במלחמה הזו, אנחנו מגלים כעדות מוכחת שלמנהיגי דת, למנהיגי ציבור, פוליטיים, חברתיים ואחרים, יש כוח אדיר. היא מוות וחיים. בידי הלשון. בידי הלשון. הם יכולים להרגיע את הרוחות, והם יכולים להסער את הרוחות. זה הכל בידי. להצית. חד משמעית. לכן אז... זה קריטי לזכור את זה ביום למחרת. אני מקווה שלא נהיה בסיטואציות דומות, אבל צריך לזכור את זה גם אז. אז גם סקרים שנעשים רואים בשעה הזאת
רגע של מפנה ביחסים, או אפשרות, אפשרות לכונן יחסים אחרים חדשים, שכוללים אחריות משותפת על חיים בריאים, בטוחים, בתוך המרחב המשותף שנקרא ישראל. אני מסתכלת על הרגע הזה, כמו שהוא רגע לכונן יחסים מקרבים, הוא גם רגע שיכול לעשות את ההפך. אני רוצה לקוות. הצרה... מה צריך לקרות כדי שזה יתה לכיוון המיטיב ולא המפריד? יום למחרת, ככל שאפשר לדבר על יום למחרת בשלב הזה, אנחנו צריכים לזכור את הרגעים האלה ולמנף אותם, לתת להם מסגרת מוסדית כלשהי. הצרה היא שמנהיגים פוליטיים בדרך כלל יום למחרת דואגים לכיסאות שלהם ולהון הפוליטי שהם רוצים להרוויח. אנחנו ראינו את זה, ובצער רב אני אומר את זה, סביב הסוגיה של הקמת ממשלת חירום לאומית. במקום שזה יקרה תוך 24 שעות, זה היה אמור לקרות תוך 24 שעות, לקח לסיפור הזה 4-5 ימים. למה? כי אנשים חושבים על יום למחרת ואיזה כוח פוליטי יהיה לי. לא, כי אנשים לא מפנימים את זה, שהיום למחרת לא יהיה דומה ליום האתמול. אנחנו גם נמצאים בעידן... מה שהיה לא, לא, לא מה שיהיה. לא, לא, אין, אין מציאות. ישראל של אחרי 7 באוקטובר היא לא ישראל שלפני 7 באוקטובר, כמו שישראל לפני יום כיפור היא לא ישראל שאחרי יום כיפור. ההשוואה היא מתחייבת, נדמה לי. במיוחד ישראל במאה ה-21, המעצמה... נחלה תפוסה קשה מאוד, קשה מנסו, אבל הפעם זו תפוסה שכולנו שותפים לה, ערבים ויהודים כאחד. אבל אני מקווה מאוד שביום למחרת אנשים יתעשתו ויזכרו שיש ביטוי שנקרא אחריות. אנחנו יודעים שבמאה ה-20, לא כל שכן במאה ה-21, הביטוי אחריות כבר בעולם של הריאליטי, טבעי, הביטוי הזה אחריות לא קיים. למשל, עד היום לא שמענו אף לא מנהיג אחד, לא ראש הממשלה ולא שרים, או בעלי תפקידים בכירים בצבא שעמד מול הטלוויזיה ואמר, אני לוקח אחריות על האסון שקרה. הביטוי אחריות... נחלתי. לא, את לא שומעת אותו. לא אני אדבר על זה, אני אדבר על זה. אפילו שמענו אנשים שבצורה מאוד מגוחכת ניסו לנצל... יש ספורט לאומי של כדרור. להגיד שהמפגינים נגד המהפכה השלטונית הם האחראים לדבר הזה, התקשורת אחראית לדבר הזה. אני רואה בקבוצות הוואטסאפ עד כמה בעצם ההתארגנויות של המחאה מהוות עכשיו את התשתית ההתנדבותית שמחליפה את מוסדות המדינה שקשתלו. אני אגיד לך יותר מזה. מדינה... מוקמת כדי לספק ביטחון, קודם כל מורלי, לאזרחים שלה, אחר כך כמובן צבאי וכיוצא בזה. הפעם ראינו את זה במו עינינו, ונוכל לספר את זה לילדינו ולנכדינו ולנינו. העם הוא זה שיצר את המורל הזה. העם שקם, הוא ממש קם לקריאה מחדש, לקח אחריות, לקח פיקוד, יוזמות אישיות. וראית שזה יוזמות בעיקר של אנשים כסופי שיער. גם באולפנים אתה רואה אנשים כסופי שיער, אתה רואה גם אנשים כבר שמזמן לא עושים מילואים, לבשו מדים, ירדו לשטח, פשוט ראו שאין צבא, הסתכלו ימינה ושמאלה אמרו, אין ברירה, אני אהיה... מילאו את הוואקום. בדיוק. אנחנו נהיה המבוגר האחראי, וירדו למלא את הוואקום הזה. מה זה, איך כשערביי ישראל רואים את ההיעדר הזה, את ההפקרה האיומה הבלתי נתפסת הזאת, בעוטף עזה, מה ערבי ישראלי אומר לעצמו, לגבי היחסים שלו עם מדינתו, ולגבי... האם נופל האסימון שבעצם... מדינת ישראל, זה לא המדינה, תמיד יש את הקונספט הזה שמדינת ישראל טובה ליהודים, לא טובה לערבים. האם זה משנה את הקונספציה הזאת? האם זה מחלק שונה את ה... נצטרך זמן כדי לדעת, אבל אחד הדברים המעניינים שאני שומע בימים האחרונים, וזה מתחבר לדברים שאני שומע בשנה האחרונה, בהקשר של הפשיעה הגואה בחברה הערבית, אנשים נמאס להם לחיות פה, חושב שבמרחב הציבורי הערבי זה לא בטוח, והמדינה מפקירה אותם, ולכן הם רוצים לרדת מהארץ. האירוע הזה
חיזק את התחושה ברמה אפילו היותר ארצית, הרמה הלאומית, שהמקום הזה אפילו לא בטוח לחיות בו גם ליהודים. כיהודי. ולכן מה אני עושה פה? אני שומע את זה יותר ויותר בקרב הצעירים. כמובן לא עשיתי מחקר, אני מדבר על תובנות שהן משיחות אישיות עם אנשים. אבל אני רוצה להציע הצעה אחרת. ההצעה הזו היא גם למדינה וגם לציבור הערבי בישראל. אחת הסוגיות שנמצאות בקונצנזוס בין ההנהגה של המדינה לבין הציבור הערבי, זה סוגיית השירות בצהל. ערבים לא רוצים להתגייס, והמדינה לא רוצה לגייס אותם. יש סוג של חשדאו וכבדאו ולא כבדאו וחשדאו. אפילו בן גוריון בזמנו, כשהערבים פנו אליו, התנועה הקומוניסטית תגייס אותנו, וזה אמר, תודה, אני מעריך את התמיכה, אבל לא. ואגב, הם לא פטורים על פי חוק מלהתגייס. פשוט המדינה לא שלחת להם צווי גיוס. שאלה, מה קורה ביום שבו המלחמה היא לא רק עם האחים והאחיות הפלסטינים של האזרחים הערבים במדינת ישראל, קרובי המשפחה, מלחמה עם איראן? מי יגן? למה לא להיות חלק מהאירוע הזה? למה לא להגן על המדינה שלך מהאויב הזה, שלא, אין לך שום קשר אליו? דתי לא אמשים ואלה סונים, לאומי לא... זאת אומרת, במאבק בין הפלסטיניזציה לישראליזציה, ישראל יכולה הייתה, יכולה לייצר יותר התקרבות לישראליזציה והתרחקות ואפילו מהפלסטיניזציה. אין לך דרך להכין את האנשים האלה למלחמה. כן, בדרך הזאת. מדברים עכשיו, למשל, על חלוקת נשקים בצורה יותר קלה. כמובן למי? לציבור היהודי בישראל, לא לציבור הערבי במדינת ישראל. אבל הפחד הוא לחלק את זה לציבור הערבי בישראל בגלל הנעשה. ציבור הערבי בישראל, רובו ככולו, כנראה יש לו נשק לא חוקי. אנחנו יודעים את זה מהמחקרים שקיימים. אבל מה עושה בן תמותה נורמטיבי כמוני, כן, שמתגורר בעיר חיפה, שלצערי משתמשים בביטוי כשפוגשים אותי או את אשתי, אתה לא נראה כזה, אתה לא נשמע כזה, כשמגיע מחבל ורוצה לפרוץ אליי לבית, איך אני אמור להגן על עצמי? זה סוגיה, מישהו חשב על זה, מישהו מעלה בדעתו לבחון, לא לדבר על האזרחים הערבים כמקשה אחת, לבחון את הדברים, לבדוק מאנשים נורמטיביים לעומת אנשים לא נורמטיביים, וכיוצא בזה. אתה יודע לכמה יהודים לא נורמטיביים יש נשק? אני יודע, אבל הוא נשק חוקי. אז מה באמת עושה אדם נורמטיבי כמוך? מה האדם מוחמד וואטד, פרופסור מוחמד וואטד, עושה בעבור משפחתו? אנחנו יושבנו בבית לומד ג'י-ג'יטסו? כל פעם שהיה פייק ניוז או חשש לכך שמחבלים עטופים במדי שוטרים או במדי צהל מסתובבים גם בחיפה, התכוננו כמו שכל עם ישראל מתכונן. מה יש להתכונן? אתה מחזיק סכין, אתם מתחבאים בממד, בשירותים, בזה בזה, נועלים דלתות, נועלים תרסים, ומתכוננים לאסון הגדול ללבוא, וכיצד תגן על משפחתך. אני כמובן לא רוצה להיות במקום הזה, אני רוצה לחיות בחברה, אגב, שבמרחב הציבורי בכלל אין נשקים, לא חוקיים ולא לא חוקיים, אלא רק לאנשי מערכת הביטחון, זה תפקידם. בשביל זה הם נמצאים, בשביל זה יש תקציב למדינה, הם אלה שאמורים להגן עלינו. אני לא רוצה לראות מצב שאזרחים מגינים על אזרחים, אבל לצערי ראינו גם, לא רק בשומר החומות, אלא במיוחד כאן, ראינו שדווקא האזרחים הם אלה שהתעשתו לפני המדינה. כדי להגן על התושבים של עוטף עזה. המצב בישראל מדאיג. ביום שאחרי, טוב יעשו קברניטי המדינה, אם קודם כל יגידו, אני לוקח אחריות, אנחנו לוקחים אחריות, ויתנו את הדין. אני לא רוצה כאן להיכנס לפוליטיקה, כיוון שאני דמות א-פוליטית, אני לא מדבר פוליטיקה, אף אחד לא יודע למי אני מצביע בכלל, לא אשתי, לא אמא שלי ולא אבא שלי, אבל אני חשוב לי ברמה הממסדית, כמי שעוסק בסוגיות משטריות, כולל בהגנה על המדינה בענייני טרור, בעת שלי, בחשיבה שלי, בדברים שאני עושה, ברעיונות שלי. אני מקווה שקברניטי המדינה ידעו להתעשת וידעו להפיק לקחים מהאירוע הזה. זה אירוע מכונן בהיסטוריה של מדינת ישראל. לצערי, מכונן לרע. פרופסור מוחמד וואטד, אני מודה לך על השיחה המרתקת. שנדעים טובים יותר. וברוך הבא למכון שלנו. תודה לך. תודה.